כן, וייס בתוך דאעש. עכשיו נדבר על נוכחותם של תומכי דאעש בישראל, האם זה רק קוריוז או התחלה של משהו גדול יותר. שימו לב לדף פייסבוק החדש שנקרא חושפים אנשי דאעש בישראל, והוא טוען שיש לפחות עשרות פרופילים של ערבים ישראלים שמזדהים כתומכי דאעש, אפשר להתרשם בקלות מהפרופילים שלהם, מהסמלים, מהדגלים. מפעיל הדף זוכה מאז הקמתו לאיומים קשים מאוד. למשל, יש לך 24 שעות למחוק את העמוד הזה. אם אתם חושבים שאתם יכולים לרדוף את דאעש ולפגוע בהם, אתם שוגים באשליות. אנחנו יודעים מי אתם. אנחנו אוהבים את המוות כמו שאתם אוהבים את היין והאימורים. אחרי 24 שעות אתם תחוסלו על סף דלתותיכם. ואם הדבר יתבקש אפילו במכוניות ממולכדות, זאת האזהרה האחרונה. או למשל, מי יעז להסיר את הדגל של דאעש מהמרכז בעיר נצרת? צריך לבצע פיגוע בנצרת. רק כך הם יבינו כל זה בישראל, ואחרי כל האיומים האלו לא היה פשוט לגרום למפעיל העמוד להתראיין. אנחנו הצלחנו בעזרתו של אדם שפיר, זה רעיון טלפוני, הוא מן הסתם לא הסכים ליותר, אז נגיד שלום ליוחנה, שלום לך. שלום לך. מתי התחלת את הפעילות הזאת ולמה? קודם כל אני נוצרי ישראלי, פתחתי את הדף הזה לפני שבוע שלם, ואני פתחתי את הדף הזה כדי לחשוף את השיטה שנמצאים בתוך מדינת ישראל. מה שמתרחש היום בעיראק, במזרח התיכון נגד נוצרים, זה רצח עם. כן. ואתה רואה את העולם כולו שותק על זה. מה שמתרחש שם, זה מה שאנחנו רואים כל יום. מעוררות בי צער שקשה לשאת אותו. זה קצת מפחיד אותי גם כן. תגיד, ומה עובר עליך מאז שפתחת את הדף, כל האיומים האלה שם? הגיע אליי הרבה איומים. אחד מהם זה ישראלי לכל דבר שנמצא בטירה ביד תל אביב, ששלח לי איום, אם אתם חושבים שתצליחו ליצור את דאעש, אתם טועים, הם לא תורידו את הדף הזה. אנחנו נדאג לחסל אתכם. אנחנו גם כן, יש לנו את השמות שלכם, שמות של בעלי הדף, חברי הדף. יש לכם 24 שעות למחוק את הדף הזה, אחרת אנחנו נתחיל לשנות את כל אחד ואחד מכם. ואם נדרש מכך, אנחנו נתנה לכם פצצות בחדים שלכם. כל יום אני מקבל את ההודעות האלה בדף של מפחיד. אנשים כאלה נמצאים במדינת ישראל, זה מפחיד, כן. וגם כן יש הרבה איומים, גם לאנשים ישראלים שנמצאים בצפון הארץ. אם מישהו בא אליך ומאיים עליך, אם אתה לא תמחק את התנועה של אבו בכר בגדדי בדף שלך, ואנחנו נערוף את הראש שלך ותמחק את התמונה עכשיו, או אנחנו נבקר אצלך בבית. זה מה שמתרחש בישראל. אני רק רוצה שהמשטרה ומערכת הביטחון תתחיל להזיז את העניין הזה, לחצות אותם, ויקבלו מה שלפי החוק. כן. כמה תומכי דאעש לדעתך יש בישראל על פי משמע? מצאתי יותר מ-300 פרופילים של אנשים שנמצאים בתוך מדינת ישראל, שמים את גלי דאעש בעמוד הפייסבוק שלהם. כן. אתה נתקלת בזה בחיים הפיזיים? זאת אומרת, דיברת פעם עם מישהו שאומר לך, אני תומך דאעש, ראית דגל על מרפסת, מדבקה על אוטו, או שרק בפייסבוק? אני ראיתי את זה בנצרת. אני הייתי שם, ביקרתי שם, וראיתי את דגל של דאעש על אחד הרכבים. גם כן ראיתי את זה בנצרת, במרכז העיר. ראיתי את זה, אבל לא נתקלתי בהם. הם עדיין, תשמע, הם לא יכולים עדיין לצאת ברחוב ולהגיד אנחנו עם דאעש. הם עדיין, את הקבוצה שלהם נמצאת עדיין בפייסבוק, והם מאורגנים באמצעות הפייסבוק. ושמעת, יצא לך לראות מה שאתה מסתכל בדפי הפייסבוק שלהם על פעילות, שמישהו מהם נניח נוסע לחול, להשתלמות, שזה משהו יותר מאורגן מסתם סטטוסים ותמונות? כן, יש בחור. אני מאמין שזה הפרינס, כמו אומרים, זה אחד הגדולים שלהם בדאעש בישראל, זה בשם שלו מנסור. הוא נמצא בטורקיה, והוא גם כן כותב נגד נוצרים, והוא כותב שנצרת זאת העיר המוסלמית, זה העיר שלהם. אני רוצה שהמשטרה במדינת ישראל יתחילו ממש לדפוק על הדלת שלהם, ושיגיעו לבית משפט. אנשים כאלה חיים בתוך מדינת ישראל, בתוך המגרש שלנו גם כן. אני מפחד. אני לפעמים מפחד שהם יגיעו לבית שלי, לחברים שלי, לאיפה אני חי, הסביבה שלי. למה לפחות אנשים שלפי החוק העולמי הם ארגון טרור? ולמה מדינת ישראל עד עכשיו לא פתחה את העניין הזה? אוקיי, אלה הדברים של יוחנה. אנחנו אגב פנינו למשטרה בנוגע לעניין הזה, במשטרה אמרו זה לא ענייננו, אין לנו שום דבר עם דאעש, מבחינתנו זה לא איום כרגע, כנראה שצריך קצת זמן.
עכשיו לעניין אחר, מה קורה